אולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל היקר מירושלים. הקדמנו קצת שתי דקות לפני, עוד מעט תצטרפו אלינו כל היתר. בינתיים אנחנו נשיר שירים עד לשעה 10. דוקטור לימור דרס אבימיאן, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? עוד מעט נהיה כאן עם פרסום ראשון מעניין. אולי קצה ראשון למשהו. יכול להיות. ציבורית בוודאי, עניין מנדלבליט מיד. חברים, עם פרסום ראשון על בדיקה ראשונית. אחרי ש... ממלא מקום, הפרקליט ניסה לעשות משהו ונתנו לו שפיץ. עוד מעט אנחנו נראה. נהיה עם הדברים. אלי ציפורי, ערב טוב. ערב טוב, בועז. הכל בסדר? פעם שנייה שאני מוציא אותך מהבית. נכון, פעם שנייה, בכיף גדול. כן, בכיף גדול, והדרך צריך לומר עמוסה. בכל הארץ, אנשים מסתובבים חופשי. ואני רוצה שוב לזעוק את זעקתך, כפי שבא לי ביטוי בפייסבוק, בפוסט שלך. נו, אוקיי. לא, שכולם שוב... עזוב. אתה חוטף מכל הכיוונים, גם מימין, וזה חבל. בסדר, כן. לא, משמאל זה לא נורא. משמאל אנחנו רגילים, אנחנו רגילים. מימין זה כאלה ש... התרגלנו. כן, גיבורי המקלדת למיניהם. פחות עושה רושם, צריך לומר. עוד מעט נהיה עם הפרסום הראשון, אבל רק נאמר, ניקח את פרשת מנדלבליט, ואתם כמובן חברים מוזמנים כרגיל להגיף בדפי הפייסבוק. של חדשות 04-04, ערוץ 20. ענייני היום, השאלות שלכם שאנחנו נעסוק בהם כאן. בוא נאמר, כיוון חדש, אולי לא יודעים מה יצא מזה, עוד מעט אנחנו ניגע בפרטים, אבל זה מתחיל לצוף, העניין. כן, כן, יש לחץ ציבורי מתמשך. היו מספר פניות של מספר ארגונים חוץ פרלמנטריים שחברו ביחד ופנו גם למבקר המדינה וגם לנציב תלונות הציבור במשרד המשפטים, השופט לשעבר דוד רוזן. ואחרי התכתבויות ספורות, יכול להיות שזאת תחילתה של בדיקה. כן. נראה? אולי גם לא הסתמו את הפה, עוד מעט אנחנו נראה, עוד מעט אנחנו נדבר בעניינים האלה. אלי ציפורי, לפני הכל הרשת גואשת, הציבור גואש, כולם גואשים. אבל הכנסת ממשיכים להתעסק בתיקים. פחות מעניין אותם התיקים שאולי יתפרו להם אחר כך. זה נכון וזה חבל. מיעוט של חברי כנסת מהימין מתעסק איזה לבד מבאמת שלמה קרעי, דוקטור שלמה קרעי שמתעסק בעניין הזה, מגיב לכל התפתחות וגם לתגובות המוזרות מאוד של הפרקליטות. גם חברת הכנסת מאי גולן. אני רוצה להדגיש משהו מסוים. כמובן, השר אמיר אוחנה, כן. כן, כמובן, השר אמיר אוחנה זה... כן, גם השר אמסלם נגע בעניין הזה. בודדים. יש תחושה שביממה האחרונה זה קצת התפזר לעניינים טכניים ושוליים, כי זה לא חשוב אותו מייל שהציגה אילה חסון, זה ממש לא חשוב מתי הוא נשלח או כן נשלח. הפרקליטות בכוונה מכוונת אותנו לכל מיני עניינים שוליים וקטנים, כי היא מנסה להדחיק את הסיפור הגדול. היא לא הכחישה שהייתה שיחה עבריינית של מנדלבליט. היא לא הכחישה את זה. בהתחלה אני רוצה להזכיר, היא בכלל הכחישה שיש קלטת. עכשיו היא לא הכחישה את עצם השיחה, והיא גם לא הכחישה את תוכנה, שזה עוד יותר חמור. היא ניסתה להגיד שדברים, אתה יודע, הובטו קצת, אבל במהות היא לא הסתירה את עצם השיחה ואת המהות, את התוכן של השיחה, שזו שיחה עבריינית שבו הוא שיבש הליכי חקירה. זה היא לא הכחישה. אני רוצה לפני הכל אולי לדבר באמת על הנושא באמת הכואב של היום, שגם נדחק בגלל כל הפשוט הזוי, הנושא של החייל שנהרג מחצי סלע, איך הגדירו לי את זה בצבא, לוחמים, חצי סלע. זה לא, זה בלוג, זה משהו כזה גודל, בערך כזה דבר שהרג אותו, רצח אותו, צריך לומר, המחבל. ויצמן שלום כותב על החייל שנהרג מאבן, לדעתי יש להוריד מטוס על הכפר, כך נלחמים בטרור. אז אנחנו לא בסקידן בהגזמות, אבל אולי כמו שכותב ויקטור שרבית, עוד כמה הרוגים עד שהפצר ילמד שאבן הורגת חיילים. מערכת המשפטית מתערבת לנו גם בנועל פתיחה באש, ואני אומר לנו, כי אנחנו זה החיילים, זה הילדים שלנו, זה הילדים של החברים, זה השכנים, זה כולנו, חיילים זה אנחנו, מתערבת לנו גם בעניין הזה, ואם זורקי אבנים שאנחנו מדברים עליהם כאן, כל הזמן, טרור, טרור המושתק והמטורף הזה, שמתרחש לו כל הזמן, אם היו יורים כדור, כמו שעשה בזמנו מפקד גזרת בנימין, שומר, נכון? המחת,
ירה בצעיר הזה שזרק עליו, דפק לו בלוק ברכב, כדור, והרג אותו. אז חקרו טיפה. ולא התעסקו. גם אחר כך, העונש הרי זה הכי מגוחך. עד שכבר מחליטים להרוס בית של מחבל, אז יש פנייה לבגץ, ולא להרוס את זה, ולהרוס רק קומה אחת, כן, זה גם לא, ולא זה... ביום הזה, ואחרי חודשיים שכבר אין לזה שום אלמנט של, של הרתעה, נזכרים להתרס. זה גם לא, הריסת בית, זה לא נותן שום פתרון. מה מפריע להם? אלה בונים בית בתוך דקה. מה מפריע להם? שדרגים בית חדש. לקחת את כל המשפחה הגרעינית, אופ! להיף, סוריה, מעבר לגבול, חפשו את החברים שלכם. כל הדברים האלה, וזה דברים שלא עושים פה, פשוט החיילים שלנו מופקרים. על ידי ממשלת ימין, שלא תתבלבלו, כן? זה לא על ידי גנץ, זה היה פעם, זה עכשיו על ידי ממשלת יעני ימין. ש... עוד מעט בכלל. וחוזרים לעניין. במערכת הזיה. במערכת אבל... משפט ש... שמסרסת חול. כן, אבל זה הימין שלא טיפל במערכת המשפט הזאת, צריך לומר. גם המערכת המשפט שמרוסנת, וגם אני קראתי דברים מזעזעים במהלך היום ברשת, בנוגע להתבטאויות של אנשי שמאל שמכשירים למעשה, במיוחד בעיתון, כמובן בעיתון הארץ, שמכשירים את זריקת הבלוקים, האבנים האלה, כמאבק לגיטימי. זה דבר, אתה יודע, פשוט חולני, אין לי... כן, רק בוא נעדכן על משהו שלא קשור בכלל לעניין הזה. יושב ראש הכנסת, בני גנץ, התפטר כעת מתפקידו כיושב ראש הכנסת, חלק מהנושא של... הרכבת הממשלה. הרכבת הממשלה. אלא, עכשיו צריך לפרק את הכל. הוא כבר לא רואה יושב ראש, עכשיו תפרקו. לא רואה שבאתם ספר. טוב, לא יודע, אבל אנחנו רואים לאן זה הולך. אבל בנושא הזה באמת של החיילים, אנחנו... הגיע הזמן. הגיע הזמן שזה יטופל בצורה אחרת. זה חיים... שנלקחים סתם, מחבלים שרוצחים כאן בלי הבחנה, וזה פשוט חוזר על עצמו כל הזמן. מספק. כל הזמן. טוב, בואו נעבור לפרסום הראשון המעניין הזה. שימו לב, בדיקה ראשונית, מבחוץ מה שנקרא, לא בתוך המערכת, של פרשת הרפז, נקרא לזה פרשת הרפז, סליחה. פרשת מנדלבליט. סליחה, פרשת מנדלבליט. סליחה, בועז הרפז, לא התכוונו. פרשת מנדלבליט, אשכנזי, יותר מנדלבליט בעניין הזה. כן, אז, כן, לימור. אז בואו ניתן לכם קצת את השתלשלות האירועים. אנחנו זה שורה של ארגונים חוץ פרלמנטריים, שנאבקים למען מדינה דמוקרטית וציונית וטובה, חוג הפרופסורים לחוסן מדיני וכלכלי, פורום קפה שפירא, תנועת אם תרצו, ישראל 2030, אמהות למען לוחמים. פנו שורה של ארגונים למבקר המדינה בשבוע שעבר, בבקשה לבדוק את הסיפור שהיה ראשית עם דן אלדד וההתערבות של מזוז, וכמובן מנדלבליט לוקח לתפקיד את ההתערבות של מזוז, ולאור החשדות שהיו, זה אגב עוד היה לפני החשיפה, כן, שדיברו עליה של איילה חסון, חזר אלינו מבקר המדינה ואמר במילים פשוטות, אני לא הולך לבדוק את הנושא. ובמקביל, כשחיתבנו למכתב הזה את נציב תלונות הציבור במשרד המשפטים, השופט לשעבר רוזן, התשובה שלו הייתה של אני לא יכול לבדוק את זה אם מבקר המדינה בודק את זה. ואז אמרנו, מה זאת אומרת? אתם מגלגלים אותנו ואת התפוח אדמה לא את הזה מהאחד לאחר. מבקר המדינה לא יבדוק, מעביר את זה למישהו אחר, מציב הקביעות הציבור לא בודק, מעביר את זה למבקר המדינה. חזרנו במכתב נוסף לשופט רוזן, ואמר לו, סליחה, מבקר המדינה אמר שהוא לא בודק את זה. עכשיו, מה התירוץ שלך לא לבדוק? והערב קיבלנו את התשובה הבאה, לאחר שמבקר המדינה הודיענו כי אינו מתכוון לברר תלונתך המקבילה אליו, מועברת תלונתך שבנידון לבירור, בסיומו נשיבך עניינית. ועוד כמה דברים. כלומר, לראשונה, התלונה הזאת של אוסף הארגונים מועברת לבדיקה על ידי, כרגע, אנחנו מקווים, כן, הנציב דוד רוזן. ובואו נראה, בואו נראה. בואו נשים את הדברים על השולחן, זה לא מבקר. כן, עכשיו... זה לא, אין לו שיניים. זה, אבל, נגיד, אבל כן. ציבורית. יש לזה עניין, ומי שלא מבין בירור, זו בדיקה. נכון, נכון. עכשיו, אני רוצה גם להגיד עוד משהו. צריך לזכור, היה פה במשך הסיפור הזה שאין אף גוף מבחינה פורמלית, מוסדית, שאמון על ביקורת, על הפרקליטות, זה בדיוק מה שהיה עם הנציבה הקודמת, השופטת הילה גרסטל. הם בעצם סגרו את הנציבות בגלל שאמרו לא צריך. יש את מבקר המדינה שבודק, יש לנו גוף של ביקורת פנימית שבודקת, בשביל מה צריך להקים גוף חיצוני שיבדוק? והנה, היום אנחנו רואים שאין גוף חיצוני שבודק, לא בתוך משרד המשפטים ולא במבקר המדינה, ובגץ לא מאפשר את הבדיקה. ומנדלבליט בעצמו אומר, אם תקימו ועדת בדיקה ממשלתית, אני לא אתן לה
להקים אותה, אני אעתור לבגץ. כלומר, הם מנסים לחסל פה את, את הדמוקרטיה, לארגן את כל התפקידים האלה בידי בן אדם אחד, שחשוד, אני אומרת, הכל כמובן לכאורה וחשדות, מבלי שתתחיל אפילו הליך של בדיקה. אז אני לא אופטימית מטבעי. מה לכאורה וחשדות? אני מנסה להבין, מה לכאורה? אני אומרת שעד שיבדקו, אני אומרת לכאורה וחשדות. מנדלבליט הדליף מהחקירות, זה לא לכאורה. מנדלבליט שינה גרסאות ושיקר בחקירות שלו, זה לא לכאורה. זה ידוע, זה כתוב. אלא אם כן, היועמ"ש לשעבר שקרן וכולם שקרנים, אבל במקרה הזה לא, יש דוח מסודר. מנדלבליט העלים ראיה לפחות 24 שעות. העלים ראיות. זה לא לכאורה. מנדלבליט שקרן, מנדלבליט שיקר בחקירות שלו, הדליף, מסדר קומבינות מסביב, כן. חבורת הקומבינה, וזה לא לכאורה. כן, אלה זה אנשים, זה לא לכאורה, וכולם יודעים את האמת. ואם זה היה לכאורה, ואולי לא נכון, אז אולי הוא היה מתלונן נגדי או משהו. אולי. לא התלונן נגדך במשך שנתיים שדיברת על זה, כן, גם זה קצת להסביר. אולי יותר נכון מנובמבר 19, אני על זה ממש, כן, אבל, כן. אבל גם לא ידבר, וגם כן. לא ידבר, כי הוא מפעיל את הקומבינות ממש. כדי לשמור עליו כמו שהוא שמר על אשכנזי וחבריהם ביחד. שמתי מישהי שתשמור עלינו בהקלטות, נקודה. נכון. אני זוכר את איך הקראת את זה בלאומיאד אותו ערב שישי, שיש חפרפרת בחקירה שם של מנדלבליט ואשכנזי. תראה, אשכנזי לאורך כל, אתה רואה את זה בתמלילים שאני ראיתי ובתמלילים שאתה פרסמת, בתמלילים של יואב יצחק, ממש כל הזמן מסובב את מנדלבליט על האצבע הקטנה שלו. אתה רואה גם את הטון העברייני של השניים, הוא מנסה פשוט למשוך אותו בכל פרט ומידע על החקירה, ומנדלבליט משתתף את זה בשמחה רבה, פשוט מנדב לו איזה ניואנסים וכזה, ושניהם הרי יודעים שכנראה יש הקלטות נפח, מדברים באיזה סוג של לחש, אבל אתה רואה לפי הטון, ואתה רואה לפי הכוונות שלהם, שהכל השיח היה פשוט עברייני מהרגע הראשון, ולאורך כמה שיחות, כדי לשבש הליכי חקירה, וכדי דרך אגב, להוציא את בועז הרפז, הוא השין גימל היחיד שיהיה השם בפרשה. ללא ספק. הוא היחידי אגב שנפק מהפרשה עד עצם היום הזה. זה גם חשוב. הסיפור של הרפז זה עוד אחת מהדרכים של התקשורת לקבור את הסיפור פעם אחר פעם. זה פרשת הרפז, זה משעמם, זה כבר קרה לפני עשור. אנחנו לא בפרשת הרפז, אנחנו בפרשה חדשה לגמרי, פרשה של טיוח, שכנראה הובילה לכך שהיועץ המשפטי לממשלה נסחט במהלך כהונתו, וזה הסיפור, ואת זה צריך לבדוק. ורק בדיקת עומק כזאת, לא של פרשת הרפז, של מעמדו של היועץ המשפטי לממשלה במהלך כהונתו, האם הוא נסחט, האם היו פה דברים שגרמו לו לקבל החלטות שגויות, מוטות או כל דבר אחר, את זה צריך לבדוק. לא את פרשת הרפז ולא שום דבר אחר. אנחנו גם ראינו לאורך כל התקופה של מנדלבליט, איך הוא עושה הנחות גם לשי ניצן לאור כל מיני בעיות בהתנהלות שלו, וגם ליאת בן ארי לאור כל מיני בעיות בהתנהלות שלה, כולל אותו תצעיר שקר, הוא תמיד שיבח אותם בצורה יוצאת דופן על עבודתם המסורה למען הדמוקרטיה ולמען המדינה. זה כבר משהו שמחשיד את ההתנהלות הזה, כי כך לא צריך לנהוג מנהיג ומנהל של פרקליטות שיש איתה בעיות. של כל מערך התביעה במדינת ישראל. זהו, הוא הראש הראשונים. והאובססיה שלו למנות את מומי למברגר כמועמד יחיד לתפקיד ממלא מקום פרקליט המדינה, כלומר, הבן אדם היחיד שיכול לפתוח בחקירה נגדו, ובסוף הכיבוש הוא פשוט כבש את התפקיד הזה בצורה לא חוקית, זה סיבות מספיק טובות להתחיל פה הליך בדיקה וחקירה מאוד מאוד יסודי. נתן צדק כותב, צריך להעמיד את מנדלבליט לדין, ומשה לוי כותב, אין עימות במערכת המשפט, זה זועק לשמיים. זועק לשמיים, סירחון עד לשמיים, כך היה בציטוט בעניין הזה. אנחנו נצא להפסקה קלה אחריה, עוד מכתב מבכיר לשעבר במערכת המשפט ששולח למבקר המדינה, ומראה לו את לשון החוק, שהוא מחויב לבדוק את פרשת מנדלבליט, מה שהוא לא עושה. עוד מעט נהיה גם עם הפרטים האלה.
האולפן הפתוח, חזרנו גם עם התגובות שלכם מהבית, והשאלות וכל העניינים האלה. כל פעם אני אומר, בטח איזה נושא אחר משהו, ומחזירים אותי למנדלבליט. אין אמון במערכת הזאת לגמרי. אין אמון. ואני חייב, לומר עוד דבר. ככל שחולף הזמן, ואני אומר כל הזמן שאין לי אמון במנדלבליט בכלל, במערכת המשפט, בגללו ובגלל האנשים מסביבו, בכלל, אין לי אמון. אני אומר את זה כבר חודשים רבים, בעקבות החומרים שאנחנו מכירים, והיום כולם מכירים את העניינים האלה. אני איבדתי לאחרונה לגמרי אמון גם במשרד מבקר המדינה. צריך לומר את הדברים ולשים אותם על השולחן. משרד מבקר המדינה זה משרד שצריך לבדוק בלי חוכמות, יש לו יכולת לבדוק כל מה שהוא רוצה. חוץ מבגץ. באמת, אמיתי, אני לא אומר את זה סתם. חוץ מבגץ. את הנפוטיזם בבגץ, במערכת המשפטית הם לא, זה אגב, יש איזו יחידה בתוך משרד המבקר שכן יכולה לבדוק. בדקתי גם את זה. אבל לא בודקים. עכשיו את הפרקליטות, אפשר לבדוק וצריך לבדוק, ולפעמים גם בודקים דברים, אבל מה קורה שם בשנים האחרונות? עם ישראל לא יודע. אני מגלה את זה היום ממכתב שמוציא בכיר לשעבר במערכת המשפטית, יחד עם כמה עורכי דין, מוציא למבקר המדינה מכתב, הוא מראה לו, קודם כל את לשון החוק שהוא מחויב, אומרת אנחנו נקרא מהמכתב, שהוא מחויב, מחויב, מחויב על פי החוק, לבדוק את פרשת מנדלבליט, הוא מחויב על פי החוק, ומה שהוא עושה עכשיו הוא פועל בניגוד לחוק. שתיים, הדבר המעניין ביותר, שבאמת לא ידעתי, אני מודה שלא ידעתי, זה קיים שנים. ידעתם שיש ניגוד עניינים חמור בין הפרקליטות למשרד המבקר, רבים לא יודעים. ועל מה ניגוד העניינים החמור הזה, שהוא ממש בניגוד לחוק. הפעילות בין משרד המבקר לפרקליטות בניגוד לחוק, שהרבה ששומעים את זה עכשיו פעם ראשונה. הפרקליטות מייצגת בדיונים את משרד המבקר. היא שומרת בדיונים, מי שלא מבין, שומרת בדיונים על משרד המבקר. איך המבקר יבדוק את הפרקליטות? איך המבקר יבדוק את היועמ"ש? זו אותה מערכת. מה הוא יבדוק אותם? אז הוא לא יגן עליו אחר כך. אנשים לא יודעים את הדברים האלה, ואלי יעיד מכיר דיונים כאלה של הפרקליטות. אני בעצמי עתרתי לנגד מבקר המדינה כדי לחשוף מסמכים שקשורים לניגוד העניינים של נתניהו עם אלוביץ', שהוכשרו אז על ידי היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, ונדחיתי על ידי חוק חופש המידע, באמצעות חוק חופש המידע, עתרתי על זה לבית משפט, ומי שמייצג כרגע את את מבקר המדינה, זו הפרקליטות, פרקליטות מחוז ירושלים, אזרחי, פרקליטה משם, מייצגת את מבקר המדינה. תראה. עכשיו, אני, רק בוא נזכיר, כי אנשים שומעים יועמ"ש ולא מסתדר להם, ממלא מקום, פרקליט המדינה מי הוא? מי מינה את עצמו? מי ממנה את עצמו? מנדלבליט. איך יכול מבקר המדינה לפתוח בבדיקה על מנדלבליט שבין המבקר, משרד המבקר, לפרקליטות יש יחסי תן וכך. שמירה אחד על השני. אנשים אולי לא קולטים עוד. כן, הפרקליטות היא זו שמייצגת את משרד המבקר בדיונים. יש ניגוד עניינים חמור. אם היה מעז המבקר לפתוח בבדיקה נגד, בפרשה, זה לא נגד, בבדיקת הפרשה של מנדלבליט, אזי נגמרו היחסים של שמירת הפרקליטות על המבקר בדיונים. יש אין ספור דיונים במשך שנים. קיבלתי היום חומר מדהים, מדהים בעניין הזה. בקיצור, עובדים על כולנו, אלי. אי אפשר לנצח את זה גם בצורה הנוכחית. משרד מבקר המדינה לאורך כל השנים, ואני אוסיף גם את נציבות שירות המדינה, הם חלק מאותו דיפ סטייט הישראלי שמאוכלס על ידי אנשי שמאל, ומשתמשים בהם ככלי ניגוח כלפי פוליטיקאים ימניים. ואני, אתה יודע, זה הגיע לשיא בתיק חמגשיות של שר נתניהו. תיק, לא תיק, זה היה צריך להישאר בדוח המבקר, בסוג של, כמו כל מיני דברים שאתה יודע, נקפרים בדוח המבקר, זה היה צריך להיות שם, ולא היה צריך בכלל להיגרר לתיק פלילי, אבל היה מישהו שרצה, שהזין את מבקר המדינה בזמנו, שרצה שזה יגיע לתיק פלילי, וכל הפסטיבל הזה עלה, לדעתי, עד כמה שזכר, בדקתי, בסביבות 20 מיליון שקל, ובסוף הכנס הזה, כן, הגיע לכמה עשרות אלפי שקלים בלבד. זה מה שקורה, שיש שלטון צללים,
במשרד המבקר המדינה לאורך שנים, ובשירות המדינה, עכשיו שירות המדינה, נציבות שירות המדינה זה הרבה יותר גרוע. הם מכשירים לפרקליטות את כל המכרזים התפורים לבחירים שם. הרי יושב נציג שירות המדינה, נציג מנציבות שירות המדינה, בתוך הוועדות הממנות של זה, יחד עם כמובן נציג של פרקליטות, שזה בדרך כלל פרקליט המדינה, בזמנו שי ניצן, איך הרי תפרו את המכרז לליעד בן ארי? באמצעות נציג של נציבות שירות המדינה, וכך זה שנים על גבי שנים. ומועמדת יחידה. של יחס, נכון, כן. של יחסי תן וכך, כן. בין נציבות שירות המדינה, בין משרד מבקר המדינה, ולפרקליטות. זה אותו DNA שצריך, אתה יודע, צריך פה לעשות עבודת שורש, נכון. כדי לרסן את הכוח העצום שיש לפרקליטות. ובתור התחלה שיהיה איזשהו גוף מבקר, אנחנו חוזרים לסיפור, נכון. אז עכשיו, אין היום אף גוף, הפרשה הזאת הוכיחה לנו שאין היום אף גוף במדינת ישראל, מוסים ככל העובדה שלנו. שמסוגל ורוצה, ולא מפחד גם, בגלל שהם לא עצמאים, אז הם לא מסוגלים לבדוק את הפרשיות הללו. עכשיו, הם עושים, אתה רואה, למה הם עושים את מה שהם עושים? פועלים תוך ניגוד עניינים משווע שאחרים, אם היו פועלים בצורה הזאת, הם היו מזמן מעלה. אני מזכירה לך שלפני שבוע, זה כל כך מגוחך, הרי הדיון ביום השני בבגץ, היה שאם נתניהו ירכיב ממשלה, הוא צריך לחתום על הסכם ניגוד עניינים, כי אולי הוא ימנה שרים שהם אולי ימנו בכירים ותפקידים מסוימים. איזה דרך הפוכה, כן, שברור שהמערכת הפוליטית מושתתת על הרבה מינויים, ואין פשוט שום עניין של ניגוד עניינים. בשביל זה, על זה מזבזו והשחיתו זמן ציבורי ועתירה לבגץ כדי לדון בזה. כשכל הגורמים האחרים במערכת, אגב, כולל מה ששמענו מקלמן ליבסקינג, שופטת בית המשפט העליון בעצמה, מעורבת בניגוד עניינים, על זה בכלל לא מדברים. לא רק היא, כל שופטי העליון... אנחנו יודעים על הנפוטיזם שקורה שם. כן, ממש, עם נפוטיזם. בטירוף, ולא יאמן. עם יוגי עניינים. מי שלא מבין, הקשרי משפחה. אם אתה תראי את רשימת האימנויות, יש רשימת אימנויות של שופטים שלא יכולים לשתף בתיק, אתה תראי המון המון, חוץ מבני משפחה. וחוץ מאלה שלא אומרים גם. כן, נכון. המון המון עורכי דין בכירים מהסקטור הפרטי. אז אם זה לא יכול לדון בעניינו של עורך דין, כמו אביגדור קלספרט, למשל, שהוא פשוט חבר של הרבה שופטים מיליונים, אז החבר לא יכול לדון, הוא דן. זה הרי אותה חבורה מאוד מגובשת, שיושבת בה, אתה יודע, במפגשים חברתיים. כן, זה אותו מיליה. אותו מיליה, פשוט אותו מיליה. עכשיו, יש לי דווקא איזשהו, אולי תקווה קלושה בנוגע לדוד רוזן. אני רוצה להזכיר שדוד רוזן מתח בעבר ביקורת מאוד חריפה על שי ניצן בנושא הבדיקה חקירה שהוא למעשה חסם על חברו דנינו, מפכ"ל המשטרה לשעבר. ואולי יש איזשהו תקווה שדוד רוזן מביט מהצד על כל ההתנהלות הזאת של הפרקליטות ויודע שיש שם דברים בעייתיים מאוד. אני מקווה מאוד שהוא ייקח את התודעת, ירים את הכפפה הזאת ו... בוא נראה, אם הוא לא יחשוש גם. ראינו שדן אלדד עזב, אורלי בן ארי לא נכנסה בכלל לתפקיד, והוא עדיין עובד במשרד המשפטים, צריך להבין את זה. בוא נקווה לטוב. כרגע אני רק אומרת לתוות אלה ששאלו אותנו, התשובה שלו הייתה שהתלונה שלנו מועברת לבירור, ובסופה אנחנו נקבל תשובה עניינית, אז בוא נראה. כן, יכול, תראי, גם אם התשובה תהיה... קודם כל צריך להתחיל להעביר לו קצת חומרים, ואני אשמח אם הוא צריך. אז מי שחקר את הפרשה, אם הוא צריך קצת, מספיק שנים, יש לו מספיק חומרים. כן, בדיוק. אני חושבת שזה הזמן. אז אני אומר כן, אבל אני אומר שוב, שיניים לא יהיה פה כי יעצרו אותו גם בדרך, אם זה יצטרך להמשיך הלאה, אבל ציבורית. ציבורית זה חשוב. ציבורית יש לזה עניין, כי הוא יכל להגיד, תשמעו, הפרשה הזאת נבדקה כבר, כנצלנו בנציבות, אין מה לעשות עם משהו שכבר נבדק, נחקר. עצם העובדה שהוא מוכן לברר את העניין, לבדוק את העניין, אומרת שגם שם בנציבות מבינים היטב שיש פה משהו. הציבור רוצה תשובות. זה לא ימשיך לעבור בשתיקה. הציבור רוצה תשובות, ויש פה מספיק אנשים שינג'סו ויציקו וילחמו על זה, כדי שמישהו בסוף יבדוק את זה. ואם זה לא יהיה הוא ולא המבקר, אז זה תהיה ועדת בדיקה ממשלתית. בסוף יקרה פה משהו. כן, ועדת בדיקה ממשלתית לא תהיה בממשלה הנוכחית, ממשלה של גנץ וכאלה. זה לא פתיחת התיק, זה בדיקת הטיוח וחקירת הטיוח. זה הדבר הכי מהותי. ברור. להקשיב לדברים, לראות מי סדר למי מה, מי האנשים שסודרו, למה הם סודרו, מי מעורב, מאיכן זה מגיע, מה החלק של המשטרה ובחירי המשטרה בסיפור כאן, מה החלק של... תשמעו, יש פה הרבה אנשים עם חלקים. יש פה הרבה אנשים עם חלקים, כולל צריך להגיע לוועדת האיתור. ואחד אחרי השני לדרוש, קודם כל,
מה אומרים לי במשרד המשפטים שפניתי בעניין הזה? החומרים של ועדת האיתור הם חסויים. חסויים. בוודאי שהם חסויים, אין חומר על מנדלבליט, שר חסוי, לא נתנו להם בכלל. אבל זה מה שמדהים, שזה עוד פעם אחת מהשתקות, זה להגיד, לא רק שזה ישן, ידעו את הכל כשמינו אותו. נתניהו ידע, השרה ידע, בגץ ידע, זה פשוט לא נכון. הדבר היחיד שהיה לנגד עיניהם, זה היה הדוח של היועמ"ש, זה שעבר, ויינשטיין, שגם הוא כנראה לא קיבל את כל הראיות הללו. זאת אומרת, אבל גם מה שהוא כתב, צריך לומר, זה הספיק כדי אפילו שלא יהיה כמזכיר ממשלה. כן, אבל זה אומרת, אבל אף אחד באמת לא שמע את התוכן של הקלטות האלה, והם הוסתרו מהיום שבו הן נגלו. כלומר, זה בכלל לא ידעו שהן קיימות, אז בטח לא ידעו לגבי כן, אגב, נזכיר, במוצאי שבת, 9, בחיכר גורן, בפתח תקווה, מחאת ימין גדולה, יהיו שם לא מעט אנשים, אתי, אני, עורך דין שפטלי, יגיעו. אלי ציפורי. יגיעו, אלי ציפורי, כן, אתה, יש אישור? כן, כן. יש אישור. עם מסליחה, מסליחות על הפנים, שירים וריקודים. זה שעת השין, כולם יהיו. שעת השין, אנחנו... אין שחרור, אין שחרור לאף איש ימין, איש ציוני. כן, אז הולך להיות באמת מחאה מאוד מאוד גדולה. אגב, המארגני המחאה מוציאים לא מעט כסף מכיסם הפרטי. צריך גם לדבר על זה כדי לסייע להם. יש עד סטארט בעניין הזה, כן. בזמנו ויינשטיין, הרי מנדלבליט כל הזמן העלה את הטענות שמדובר בהאזנות סתר, כולל הקלטות שאתה מחזיק בידיך. וויינשטיין דחה את הטענות האלה בנימוק צודק, שמדובר בהקלטות נפח אוטומטיות מלשכת הרמטכ"ל, לכן הם לא האזנות סתר. מה שמנדלבליט עשה באותה שיחה שאיילה חסון חשפה, הוא אמר, כן, אשכנזי אמר בשיחה, באמצע השיחה, למזכירה שלו לבטל את ההקלטה, אז בגלל זה זו האזנות סתר, למרות שהיא המשיכה. אתה יודע, התירוצים האלה, ממש, התירוצים האלה שהפרקליטות מסתבך, זה לא רציני. זה פשוט לא רציני. המטרה שלהם היא פשוט לקבור את האמת בתוך הכספות של שי ניצן. זה לא יצליח להם. אני מקווה שזה לא יצליח. כן, דוד כותב, גנץ חייב לשתף פעולה עם ביבי לבירור החשדות נגד מנדלבליט. נו, באמת, זה עם התיק של הממד החמישי. באמת. עוד שנייה הוא על המוקד בעניין הזה. ואיך אני אוהב את כל השאלות האלה, של כאלה שהם חייבים, חייבים מתחת לשולחן, מדוע לא הגשתם את התלונה כאשר אוחנה שר המשפטים, ואתה, כל מיני כאלה שיושבים בבית, מקלידים, אין להם שמץ של מושג על מה הם מדברים, ובוא נראה אותם, למה אתה לא הגשת, אני אפילו לא אומר את שמך כדי לא לפגוע, למה אתה לא הגשת, למה התלונות האלה מימין כל הזמן, מה היה לכם עד שהיה ערוץ 20-04-04, מה היה לכם בדיוק? עגבניות היה לכם, איפה אתם כל אלה שכל היום צועקים, זה לא הרבה צריך לומר, אבל כאלה כמו עלוקות, כמו עלוקות עם תשובות ושאלות כאלה ברמה מטופשת, בלי שכל, גיבורי מקלדת, כל היום טק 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 טק, תוקפים, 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 בלי הבנה בכלל מה הם מדברים. אז חשוב לי להגיד על זה כמה מילים, כן. בחצי משפט, חייבים... חלק מהדברים שדיברו עליהם בשבוע שעבר, זה למה לא היה פולו-אפ למה שהאלה חסון עשתה. אבל מה שעוד יותר הטריד אותי, זה איפה באמת תקשורת הימין, ולא בועז גולן, אני אומרת, מספיק עיתונאים ופרשנים וכל מיני אנשים שיש להם השפעה על דעת הקהל, שלא מרימים את הכפפה. למה את הולכת רחמה? מה זה לא מרימים את הכפפה? אף עיתונאי מהימין, הנה תקשיבו, אף עיתונאי מהימין לא פנה אליי אפילו לשמוע את החומר או לראות את החומר. בדיוק, ולעשות פולו-אפ. כי אין להם עניין לפרסם, כולם חוששים. אז מי שבא בתלונות, יש לכם, תבחרו 30-40 איש, 50, תנסו כמה שאתם רוצים. אני אגב לא חושב שהם הם לא יכולים, זה בסדר, אני מסביר את המצב. אבל בינינו, אף אחד בינתיים לא פרסם, גם מי שאתם חושבים שפרסם, עוד לא פרסם, לא ציטוטים ולא הקלטות. אצלנו כאן פורסמו גם ציטוטים, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים, חצי שעה כבר מאחורינו, הזמן פה... חס. מזל שיש מנדלבליט, יש שם לדבר כל הזמן, כן. אפשר למלא כמה שעות. כן, טוב, חברים יקרים, בואו נלך קצת לשאלות. יעקב פה כותב על ימינה, מה יהיה, כנסו, לא יכנסו, כן יכנסו. בואו נתחיל איתך, היום באתי עם סגול כזה, זה גבעתי. לא, זה קניץ. טוב, תראה, אני מאלה שאמרו שנכון יהיה שימינה תצטרף לממשלה, וחשבתי שהרעיון של הגוש היה נכון בכל מערכת הבחירות ועבד נכון, אבל, ופה אני חושבת שיש פה סייג מאוד מאוד משמעותי,
צריך להבין, באמת, וקצת צניעות, גם את גודל המפלגה, ימינה מונה 6 חברי כנסת. לא ייתכן שתקבל יותר שרים מכל חברי הגוש, גם במפתח וגם מבחינת השרים, התפקידים הבכירים שהיא דורשת. היא דורשת את משרד הבריאות, אם אינני טועה, את משרד התחבורה, והיום שמעתי גם את ועדת חוק ומשפט של הכנסת. ובטח עוד משהו, כן, לאדם הרביעי שעומד בראשה, זה באמת בלתי אפשרי, וזה גם מפתח שהוא לא הגיוני, וגם, סליחה, בסוף, המטרה היא להקים פה ממשלה רחבה, מתפקדת, משותפת, תיכנסו על עקרונות אידיאולוגיים, תתבעו עקרונות אידיאולוגיים, תתבעו עניינים שקשורים לריבונות. תבואו עם דרישות כאלה, אני אכבד את זה, אני אעריך את זה, אני אגיד כל הכבוד. אתם רוצים שהממשלה הזאת תהיה עוד יותר ימנית. אבל לבוא ולתבוע רק תיקים, ועל זה להקים ולהפיל את כל הסיפור של כניסה לממשלה, בעיניי זאת תהיה טעות. ועוד להגיד שזו ממשלה שמאלנית. ולהגיד, ואם אני... אני מסכים עם האמירה של שמאלנית, אבל אתם שותפים של זה. אז בעיניי לא שמאלנית, לא אמרתי את זה לפני כן, אני לא אגיד את זה עכשיו, אבל אם יש לי תיק בריאות, הממשלה היא לא ממשלת שמאל, אבל אם אין לי תיק הבריאות, הממשלה היא שמאלנית. זה באמת, את יודעת מה, לא ממשלת שמאל, אבל זה ממשלה שיש בה שמאל. זה ממשלה שיש בה, נכון, ממשלת אחדות, מה לעשות? לא, זה לא ממשלת אחדות. זה לא ממשלת אחדות. ממשלת אחדות זו ממשלה... פריטטית, אני לא מסכימה את זה. בסדר, נו, ממשלת אחדות פריטטית. מה ממשלת אחדות? זה ממשלת הפירורים מכחול לבן עם הבלוק. נו, בסדר, אז עוד יותר טוב. זה לא אחדות. לא, אבל הגדרה של אחדות. הם גם לא מגדירים את זה אחדות, הם מגדירים את זה חירום וחרטה וכל ה... אז אני אומרת, הנציגות של הימין פה היא גדולה בממשלה. הזאת. את זה אי אפשר לקחת. זה אחד. דבר שני, הממשלה הזאת הולכת לעשות המהלך החשוב ביותר מבחינה היסטורית למדינת ישראל ולעם היהודי מאז קום המדינה. ואם אכן יחילו את הריבונות... או, אם אכן. ואם... אני מאמינה שיעשו את זה. אם אכן. אני מאמינה שעל זה צריך להתעקש. אז יוולד משהו מארצות הברית ומשהו מפה. על זה, זה בדיוק העניין. להתעקש על האידיאולוגיה, לא על התיקים. להיאבק שהריבונות תקרה מתוך הממשלה, ולא מבחוץ, אם זה ככה ואם הסעיף ככה אז אני תומך, אם הסעיף ככה אני לא תומך. לא, תהיו חלק פעיל. ואם אתם מבטרים על זה, אתם כמפלגת ימין, אז תגידו לי, בבחירות הבאות, עם איזה טייטל תרוץ זה בבחירות? ריבונות לא מספיק עניין אתכם, הדברים האחרים שקורים בתוך הממשלה ומשבר הקורונה לא מספיק עניין אתכם. אז מה כן? מה נשאר? מה נשאר? אני, בועז, אני חושב ש... אני בסך הכל מעריך מאוד את בנט. אני חושב שהוא איש באמת עם כישרון ניהולי, בא מהסקטור הפרטי. גם עשה עבודה מצוינת במשרד הביטחון, צריך להגיד. עשה עבודה טובה במשרד הביטחון, הפגין מנהיגות בעניין של משבר הקורונה, אבל מבחינה פוליטית, שאתה מקבל עסקה לשישה אנשים, והוא בא מהסקטור העסקי, אתה מקבל עסקה די נדיבה מהליכוד, עבור 6 מנדטים, ואתה לא מקבל אותה וזורק אותה, ואתה יודע, באיזשהו איומים על תיק הבריאות וכדומה, זה ילדותי. זה פשוט ילדותי. וזה חבל. זה חסר אחריות. צריך... נכון, זה גם חסר אחריות. אתה לא יכול, אתה יודע, להישאר באופוזיציה בתקופה כזאת, אחרי שבאמת היית חלק מהגוש, נכנסת מתחת לאותה אלונקה של הימין, הכל נכון ויפה, אבל תדע את מגבלות הכוח שלך, ויש לך רק 6 מנדטים, תיכנס לממשלה, לא הציעו לך הצעות מבזות, ממש לא כפי שהן, כפי שהם אומרים, הציעו לך הצעה מאוד מכבדת, תקבל אותה, תיכנס ותהיה שותף לממשלה שהיא מאוד ימנית. ואני מזכירה לכם שזו מפלגה שלא עברה בעצם את אחוז החסימה בפעם הראשונה. נכון. צריך גם את זה לזכור. כלומר, אלמלא היינו עכשיו בשלוש מערכות בחירות, הם לא עברו את אחוז החסימה. אז אני שמחה מאוד שהם עברו את אחוז החסימה, ואני שמחה מאוד שיש עוד מפלגות בימין שמחזקות את גוש הימין. אבל עדיין, קצת צניעות, קצת ענווה, ולא לשכוח את המטרה. בסוף המטרה המשותפת שלנו היא מטרה אידיאולוגית. הכיסאות, התפקידים, הם אמצעי. הם לא חזות הכל. אנשים מפספסים את זה, ועכשיו זה לא רק ימינה. זה יותר ויותר חברי כנסת שנכנסים למערכת הזאת, וזהו. הם לא פותחים את הפה, הם לא מביאים עמדות, הדבר היחיד שהם עוסקים בו זה איזה תפקיד הם יקבלו בממשלה הבאה. כן, אני חייב לומר גם את דעתי בעניין הזה, לשאלה של יעקב, זה הנכון. קודם כל אני מסתכל על ימינה ושומע את הקולות בכל רם, כן? זו ממשלת שמאל. אם זו ממשלת שמאל, אז למה אתם רוצים להיכנס אליה? אם זו ממשלת שמאל. זו ממשלת תפקיד. עכשיו, כן. אם קיבלת בנט את תפקיד שר הבריאות, אז זו ממשלת ימין, זאת אומרת, הבריאות זה תיק שהוא משנה בין שמאל לימין? כן. שאלה. עכשיו, יש להם שם 4 ראשים, צריך לומר, שכל אחד רואה בעצמו ראש. סמוטריץ', פרץ. שזה גם בעיה. שקד ובנט, וזה בעיה. יותר מדי. אז קבלו 2 תיקים, תעשו רוטציה שנתיים ביניכם, ושלום על ישראל. מה הבעיה? באמת, אני לא מבין איפה הבעיה. זה לא שהם מקבלים פחות תיקים מהמספרים של מפלגות אחרות. חלוטין. וזה לא שהם הביאו עכשיו.
הנקודה באמת, באמת שמרגיזה אותי כאן, 2013, בנט עם הלא מתנצלים הביא 12 מנדטים, הוא עשה כאן משהו מטורף, 12 מנדטים אורגינליים רק של הכיפות הסרוגות. לא כמו עכשיו מעורבב, חילונים, דתיים, ובעיקר חילונים במפלגה הזאת. כך אני רואה את זה. אבל מה הוא עשה עם ה-12 מנדטים הללו? רוסקו. רוסקו, נעלמו. ירדו לשמונה אחר כך, נכון? למה הם רוסקו? ירדו לשמונה, ואחר כך הוא כבר ברח מהמפלגה, ריסק אותה עד לאחד. צריך לשים את הדברים על השולחן, לשים את הדברים על השולחן. זה גם מה שהביא אותנו בסופו של דבר למצב הזה שאין ממשלת ימין. למה הוא התרסק ב-2013? בגלל ברית האחרים? לא, 2013, לא. יש עוד עניינים. עם לפיד אני מבין, אבל יש עוד עניינים. 2013 הוא לא התרסק, 2013 הם נבנו. אבל אחרי... אני אגיד לך למה. כי הם לא ייצגו את הציונות הדתית. המצביעים לא בורחים מהבית אם יש להם בית. אבל כשאין בית, רק סיפורים, אז הם עוזבים. בנט הוא זה שעשה את מתווה הכותל, צריך לזכור, לרפורמים. ומי שבציונות הדתית מקבל את זה, לא יודע, לא מצליח להבין את זה. לא יכול להבין את אלה שמתבוללים ורוצים. מי שעומד מאחור הרפורמים, אנחנו יודעים את זה. זה התנועות הכי קיצוניות, שתפיסתם זה החרבת מדינת ישראל, או הפיכה המדינה של כל אזרחיה. זה מה שרוצים בציונות הדתית? קשקוש. לא שמעת במשך השנים משפט אחד ממפלגת הציונות הדתית, על העבודות בשבת. לא שמעת משפט אחד על התחבורה הציבורית בשבת. אני לא פותח את זה עכשיו לדיון. אני רק אומר, אם אתם מייצגים את הציבור הדתי, תריבו על זה. שס, דרי, כל היום רבו על הדברים האלה. נכנסו בהם, לא נכנסו בהם. פעם אחת פרץ פתח את הפה, אמר משהו על הטאבים, עשו עליו, אבל היום, אופ, חזר מתחת לשולחן. אין להם שם יכולת. הם לא מייצגים את הציבור הדתי. הם פשוט לא מייצגים את הציבור הדתי, לא את הציונות הדתית. 6 מנדטים שמורכבים במפלגה שהיא ימין חילוני בתפיסתה, פלוס עוד 2 מפלגות, הבית היהודי וסמוטריץ', 6 מנדטים של 3 מפלגות, לא מייצגות את הציבור הדתי. נקודה, לציבור הדתי, אני חושב שהציונות הדתית צריכה להקים מפלגה חדשה. כן. זה מה שאני רואה, מפלגה חדשה שתהיה כמו המבדל של פעם, אבל בימים הטובים שלה. כן, אבל פה יש פה עוד משהו שהוא חשוב. אני חושבת שהתזה שלי הפוכה להתרסקות הזאת שהייתה מ-2013 ועד היום. ברגע שהם התחילו לשחק את המשחק של מפלגת לשון מאזניים, הם איבדו את הקהל שלהם. ובדיוק מה שקרה, כשהם הצטרפו, נכון, הם זכו בהמון המון קולות, ובאמת זה היה קמפיין מוצלח מאוד באותה תקופה, אבל אז הם הקימו את ברית האחים. וכשהם עשו את ברית האחים, זה היה סוג של בגידה, שוב, בגוש הימין, במחנה הימין. כשאתה אומר, אני חס לממשלה רק עם לפיד, לממשלת ימין, זה מסמן משהו על האידיאולוגיה שלך. ולכן בבחירות לאחר מכן הם התחילו לרדת ולרדת. כל זמן שהם היו נאמנים, עוד פעם, לגוש, לבלוק, לימין, אז הפיצוי היה אוטומטית בקלפי. כשהם שיחקו את המשחק של מפלגת לשון מאזניים, הם ירדו במנדטים. והם עושים את זה עכשיו גם. אם הם ילכו עכשיו לאופוזיציה, הם יהפכו להיות עוד פעם למפלגה הזאת, שמבפנים, מבחוץ, מנדנדת את הממשלה, חוברת פתאום לליברמן ולמפלגות אחרות. אני לא מדברת אפילו ללהיבה יזבק. בעיניי זה מגוחך להגיד שהם יחברו ללהיבה יזבק, אבל הם יחברו לליברמן, וזה מספיק גרוע בעיניי. כלומר, הם הולכים למשחק הזה של עוד מפלגה שיותר מעניין אותה להפיל את השלטון, שלטון שיש בו שלטון ימין מובהק, מאשר לחבור עליו ולחזק אותו מבפנים. כן, אני חייב לומר לפני ההפסקה, עוד דקה הפסקה, אבל לפני זה כותב לי אריה מייזלס, שהוא בן אדם שאני מאוד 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 אוהב, מאוד מעריך, דמות שמלווה אותי כל חיי, והאיש הזה הוא איש הבית היהודי, יושב ראש הבית היהודי בקריית אתא, נלחם שם על כל מה הוא לא עושה בשביל המפלגה הזאת. והוא כותב לי, איזה שטויות אתה אומר, מה עם מה שהובטח, למה החרדים קיבלו מה שרצו, מה הם תורמים למדינה. ההבטחות, ההבטחות, אריה יקירי. אז אני אומר לך על הבטחות מילה אחת, רגע לפני ההפסקה. אני מזכיר לך מה המפלגה הזאת וחבריה הבטיחו לאיתמר בן גביר בשתי מערכות בחירות וזרקו אותו פשוט לכלבים, עבדו עליו, שיקרו אותו, פשוט שיקרו אותו. פעם אחת עם הסכם חתום, חוק נורווגי, הוא סידר לפרץ ולסמוטריץ' להיות שרים וזרקו אותו. פעם שנייה אתה זרקת אותו בגלל איזו תמונה בסלון, שהחלטתם שזה מה שמפריע לכם, סמוטריץ' לא הפריע לך אז עם מה שבעבר נעצר, זה לא אותו דבר, מה הדברים האלה בכלל? נחקר יותר נכון אז בעבר על דברים ש... אני מסתכל על הדברים האלה, אריה יקירי, פוליטיקה זה עולם השקר. אחד משקר את השני, ורק אני אזכיר לך רגע לפני הפסקה, בנט גם בעט בכולכם, עזב את הבית היהודי, השאיר אתכם לבד. אני מזכיר לך.
והוא חזר אליכם רק בגלל שהוא לא עבר את אחוז החסימה. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חלק אחרון של התוכנית שאפה רצה לנו מהר מדי. אורית פרי כותבת, בוא, זה לא נכון, סמוטריץ' כן יצא נגד. היא מדברת בטח על העבודות בשבת, נכון, אני מדבר על מפלגה, כמפלגה. גם כשהוא יצא נגד, אז במפלגה כולה שתקו, לא עשו שום דבר, לא באו עם איזה תנאים, עם איזה משהו. עכשיו למשל ימינה עושה תנאים, נכון, על כל מיני תיקים. אבל זו אותה מפלגה, מפלגת הבית היהודי, שאמרה שבחיים היא לא תשב בממשלה, הוא תצא מיד, יש את ה... אפשר לראות את זה בגוגל, למצוא את זה ברגע, תצא מיד בממשלה שתגרש יהודים. המונה, נתיב האבות, חבר'ה, פוליטיקה, פוליטיקה, גם בליכוד וגם בימינה, זה לא שאני עכשיו תוקף רק את ימינה, כולם אותו סיפור, אל תאמינו, אל תאכלו סיפורים, עד שלא תראו ריבונות לא תקבלו. אל תאכלו סיפורים מאף אחד, עובדים עלינו כל הזמן. גם ראש הממשלה נתניהו אמר, גנץ שמאל חלש. אם הוא שמאל חלש, איך אתה מוכן שהוא יהיה ראש ממשלה? הוא לא מוכן. אם הוא שמאל חלש, רגע, אם הוא שמאל חלש, איך אתה מוכן, אדוני ראש הממשלה, שבראשות משרד הביטחון, החל מיום חמישי, יעמוד שר ביטחון שהוא שמאל חלש? אל תגידי לי עכשיו ראש ממשלה, אני מדבר על משרד הביטחון. בואו, אנחנו לא צריכים להיות עכשיו כל היום לעטוף. לא. צריך לומר את האמת, אין ברירה, לא, אפשר לעלות שאלה מה האלטרנטיבה, בסדר, אבל לא להגיד שזה לא נכון. זה אמרו, חזרו ואמרו, בליכוד, וגם ראש הממשלה ורבים אחרים, שגנץ, הטלפון שלו נמצא בידי האיראנים, שהוא שחית, ואסור לו רגע להיות בתפקיד ביטחוני רגע אחד, והוא מיום חמישי שר ביטחון במדינת ישראל. אמרו עליו והוציאו פרסומים בליכוד, את הסרטון הזה ידוע מזה שהוא אמר, אני סיכנתי את חיילי גולני בשביל הערבים, בשביל המחבלים. ולזה נותנים להיות שר ביטחון מדינת ישראל. צריך להגיד גם את הדברים האלה, לא לפחד. צריך לומר אותם. ואם אומרים עליו שהוא שמאל חלש וזה היה סלוגן כל הזמן, הוא לא יכול להיות שר ביטחון. ואם אין ברירה, אז תספרו לנו לפחות. תבואו, תגידו לעם, אין ברירה. זה מה שיש. אני לא חושב שהוא מתאים לזה. לפחות נתווכח על התפקידים האלה. עובדים עלינו, כולם, 120 עבודה בעיניים. בואו, אנחנו לא מדברים עכשיו רק על ימינה, אבל זה כולם, זו הפוליטיקה. בגלל זה דופקים את בנט, ובנט דופק חזרה, וזה עושה מסיבות עיתונאים על הראש של זה, ומדברים פתאום מסיבת עיתונאים על קורונה, אבל מזה בכלל מדברים על דברים אחרים, אני מדבר עכשיו על בנט, עוד דברים אחרים. יש לנו בממשלה הזאת גם אנשים מצוינים. בנט הוא איש, ניהול מצוין, שקד מצוינת, בוא נעשה את הדברים בשולחן. זה שאנחנו לא מסכימים בהרבה, בחלק מהדברים, בסדר, גם בליכוד אנחנו לא מסכימים חלק מהדברים, אבל יש שם אנשים מצוינים, מבריקים. אני לא עכשיו אתחיל להגיד את כל השמות, ברקת ואדלשטיין, יש שם הרבה אנשים, אפילו שאני לפעמים תוקף את אדלשטיין על מה שהיה עם הסיפור של נתניהו על הראש שלו. אבל יש שם אנשים שמצוינים, שר התחבורה זה חתיכת בולדוזר, אפילו שיש בליכוד כאלה שפחות אוהבים, פחות לא אוהבים, אני מדבר, סליחה, שר החוץ, ישראל כץ, שר התחבורה זה סמוטריץ', גם הוא נפלא. כן. צריך לומר את האמת, זה אנשים מצוינים, אנחנו רוצים את כולם שיהיו בממשלה, אין ספק. אבל מספיק כבר עם הקטע, עובדים עלינו לא עובדים, אתם כולכם עובדים אחד על השני. זו מערכת שקרית, כולה, כל הפוליטיקה הזאת זה שקר. תביאו איתי תמר בן גביר שיביא את הניירות, יראה לכם איך כולם שקרנים. איך כולם שקרנים? זו המערכת, צריך להבין. אגב, אין לי תלונות לזה. אני יודע מראש שהם פשוט משקרים כל הזמן. זו פוליטיקה. הפוליטיקה זה עולם השקר. מה זה שאומרים על מישהו שהוא פוליטיקאי טוב? שהוא יודע לתחמן, שהוא יודע לצאת. לא שהוא פוליטיקאי טוב שהוא עושה למען הציבור. זה שהוא יודע להישאר בכיסא שלו, זה פוליטיקאי טוב. מה לעשות? אני אומר משהו לא נכון אלי ציפורי. לא צריך לפחד מהם, צריך להגיד את האמת. אתה צריך, כפוליטיקאי, אתה צריך עמדת השפעה, ובנט עכשיו ושקד זורקים את כל ההצעות שלהם לאיזשהו עמדות השפעה, כפי שהציעו להם. ואני רוצה גם להגיד משהו על שקד. זה נכון שהיא עשתה דברים מבורכים במשרד המשפטים, והכניסה לבית המשפט העליון כמה שופטים שמרניים. אבל בנושא הזה של מנדלבליט אני מוחזב מאוד מהשתיקה הרועמת שלה, במיוחד אחרי שהם אמרו, הנה לא מפקירים. זה לא שתיקה, זה גם פרגון שלה, כן, הרבה כן. שנים, זה לא שתיקה. אחרי שהם אמרו שמפקירים את משרד השפטים ואת כל תחום הרפורמות במשפט, קוברים את הכל, נותנים את משרד המשפטים לכחול לבן,
באה פרשת מנדלבליט אשכנזי, ואותה ילד שקט שכל הזמן שיבחה את מנדלבליט ואמרה שהוא ישר והוגן, שותקת. וזה קצת מאכזב, זה קצת מאכזב. אותי זה מאוד מאכזב. כן, מיכאל מטבריה כותב לי, בוא, אז אתה תוקף את ביבי, תוקף את בנט, תוקף את כולם, אולי תסביר לי אחד בעד פעם, בעד פעם, מי אתה? בעד מי אתה? בעד עם ישראל. אני בעד עם ישראל. אני אומר את הדעות שלי, יש כאלה שחושבים שזה לא בעד, יש כאלה, זה לא משנה, אני אומר את דעתי. אגב, כל האנשים האלה שאני תוקף, אני גם מפרגן להם המון במהלך השנה, המון. וגם על זה אני חוטף. בסדר, אני אומר שוב, המבנה שלנו היום בארץ ישראל, במדינת ישראל היקרה שלנו, יש ארץ, מדינה, אני מסתכל קודם כל על ארץ ישראל השלמה, אין אחד, ואני חוזר ואומר את זה שוב, מי שקצת מתבלבל, שמתקרב, מתקרב במרחק שנות אור לראש הממשלה בנימין נתניהו בניהול, ביכולת, בראייה ובפוליטיקה. אלוף, אמן, קוסם, יודע להעלים כל דבר שיש בדרך, אולי גם ימינה עוד מעט תתפרק אם לא תצטרף. תאמינו לי, הכל יכול להיות אצל ראש הממשלה נתניהו. אין שני לו בדברים האלה, אגב, בכל העולם, לא רק בארץ, מנהיג משכמו ומעלה. ואנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, ואני אומר את זה וחוזר ואומר וחוזר ואומר. יש גם ביקורת. אין אנשים מושלמים. אם היו אנשים מושלמים, אז כנראה שהייתה פה רק ממשלת ימין. כל הזמן, כי הרוב זה ימין. אבל יש כאלה שעוד מאוכזבים מדברים מסוימים, אולי שלא בצדק, כי חפרו להם גם עם כל מיני תיקים תפורים ודברים כאלה. אבל צריך לומר את האמת, ואני חוזר ואומר, אני גם חושב ואני רוצה שתהיה ממשלת ימין, ובוודאי עם כמה ממשלת הקומבינה הזאת שימינה תהיה בפנים, אל תתבלבלו. אבל צריך להבין את המגבלות, וצריך למי שאומר שאסור לראות בנגמש, שהם לא יראו בנגמש. הם יורים אחד בשני, כל היום יורים אחד בשני, בלוק, שמוק, בלוק, שמוק. בסוף מה קורה שחייל חוטף בלוק ונהרג, נרצח, מה עושים עם זה בדיוק? איפה כל החברי כנסת והשרים, כמה צעקה היום, חוץ מכמה ציוצים, עשו משהו? אלה החיים האמיתיים, בואו נדבר על האמת, אלה החיים האמיתיים. ובזה לא עושים שום דבר. ומחר, חס וחלילה, עוד חייל ירצח. למה? כי הם מתעסקים, בריאות, שמיעות, חצי שנה פה, שנתיים שם. כל מיני משחקים, וזו הביקורת האמיתית שלי. מי שקשה לו לקבל את זה, נכון שזה יותר נחמד להיות כל הזמן נחמד, אבל צריך כואב, מה לעשות? כואב לי הדברים האלה. אני מכיר את האנשים האלה, זה אנשים איכותיים שיכולים להפיק מעצמם פי אלף יותר. אבל הם כל הזמן נכנסים לקטנות האלה, כי אי אפשר שכל הארבעה הראשים האלה לא יקבלו תיק, זה לא מסתדר להם, מה לעשות? כן, כי המטבע בפוליטיקה, כן, יצרנו מטבע של כבוד, כן. וזה מה שקורה, שהם מסוחרים בכבוד ולא בשביל דבר אחר. בדיוק. אני חושב שבנט כן. ושקד וסמוטריץ' וגם פרץ, אם הם רוצים להגיע, והם מבינים את זאת היטב, אם הם רוצים להגיע לעמדות השפעה, לעמדות כוח בשלטון, בסופו של דבר יצטרכו לרוץ ברשימת הליכוד, במיוחד בנט ושקד. לא תהיה להם ברירה. הם לא יכולים להישאר, בנט לא יכול להישאר, ובטח גם שקד באיזשהו רשימת נישה שמקבלת 5, 6, 7, 8. הם גם חייבים להיות בתפקידים בכירים, אבל המציאות כרגע... אבל זה עוד יותר מחזק את זה. הם הוכיחו את עצמם בתפקידים בכירים. איזה סיכוי יש להם אי פעם להיכנס לליכוד כשהם לא מצטרפים לממשלה? ובעצם בועטים... בליכוד, שאחרי עידן נתניהו, יכולים להיכנס, בוודאי. אני מניח שזה יגיד. הבוחרים... והם גם יהיו חזקים שם. הבוחרים, לא נכון, הבוחרים הם מאוד מאוד נקמנים, ומי שלא נאמן במחנה הימין, לא מתוגמל, זה לא נכון. ושוב, זה חוזר לאותה טעות. מי שלא מגלה ממלכתיות ברגעים החשובים, לא מתוגמל. מי שלא יודע להתבטא, בנושאים שצריך להתבטא בהם, מנדלבליט, בגץ היום, לא יתוגמל. כי זה חלק מהאידיאולוגיה של מחנה הימין, זה לא רק איזה תפקיד אתה מקבל. את צודקת, אבל בסופו של דבר, אחרי דן נתניהו, כל הקלפים יחולקו מחדש, ואני חושב שהם מבינים את זה היטב. אם אתה רוצה להגיע לאיזשהו עמדה בחירה בשלטון, שלא לדבר על ראש הממשלה, אתה חייב לעבור במפלגה גדולה. לא במפלגה שיכולה לקבל 7, 8, 9 מנדטים, כל כך מסוכסכת בינה לבין עצמה, כל כך ריבים של אגו. אז זה ברור שזאת התוכנית שלהם, רק אני לא רואה איך הם יגשימו אותה, בשיא הרצינות. לא, אי אפשר לקפוץ מ6 ל-30, זה לא קיים. נכון. וגם 30 זה לא מספיק. לא, ולא רק לקפוץ מ6 ל-30, כשאתה לא יכול להיות במפלגה שהיא מפלגה רחבה, כן, מפלגת עם במובן הרחב של המילה, כשאתה בסוף מתנהג בצורה סקטוריאלית פעם אחר פעם. זה לא משכנע בוחרים הדבר הזה. שוב, היה רגעים, אני חושבת שאחרי שהם התרסקו באמת ולא עברו את אחוז החסימה, הייתה תחושה שהם עלו פה על גל ממלכתי חדש, והם הבינו את המשמעות, והם הבינו את היכולת שבכלל שהם יהיו מחוץ למשחק הפוליטי.
אך בתקופה האחרונה משהו השתנה לרעה בימינה, וצריך להגיד את זה, והם שוכחים שהם 6 מנדטים, ומוכנים לעשות תמות נפשי עם פלישתים, ואני גם שמעתי התבטאות מזעזעת של אילת שקד, שאמרה, אנחנו נהיה אופוזיציה לוחמת ונעשה הכל כדי להפיל את הממשלה. אז זה האידיאולוגיה שלך, להפיל את הממשלה? בשביל מה? אז תגידו עכשיו, בואו נצא לבחירות רביעיות, זה בדיוק אותו דבר. די, העם לא רוצה בחירות רביעיות, אני גם רוצה ממשלת ימין, אין לנו ממשלת ימין חד גונית, יש לנו ממשלת חירום לאומית רחבה, תירתמו לעשייה, מספיק, זה משחק פוליטי זול, בעיניי זה רק יתנקם בהם, בטווח הקצר אולי יהיה פה איזשהו מחיר, בטווח הארוך זה יתנקם רק בהם. כן, זה לא עניין שלי, יתנקם, לא יתנקם, כבר במלא במצב שהוא בעייתי. נכון, מזה נענה בלעד. אנחנו ציפינו כולנו ל-10-12 מנדטים של ימינה, ככה חשבנו לפחות, כדי שתקום כאן ממשלת ימין. ולא הצליחו להביא אותם, צריך לשים את האמת. לא הצליחו להביא אותם כשבנט בתפקיד שר ביטחון ועושה תפקיד מצוין. נכון. צריך לומר את האמת. עושה את התפקיד מצוין. איש איכותי מאוד. מה ששלו, שלו, אי אפשר לקחת לו. נכון. יש דברים שרק הוא מתעסק בהם ואחרים לא התעסקו. זה שאני תוקף אותו על הכותל זה סיפור אחר. אבל בית ספר לרפואה באריאל זה רק הוא. נכון. נכנס בכולם ככה, זה לא קל להיכנס למקומות האלה. השוק הסיטונאי בחברון שבדקתי השבוע מה קורה איתו, זה עכשיו בידי הרשות, זה כבר בידי, לא הרשות שזה נשמע, כאילו, בידי העירייה, ברשות המקומית. קריית ארבע חברון, זה בידיהם, עבר כבר הזה. מעלון לנכים וכל הדברים האלה שנאבקנו על זה לראשונה כאן באולפן הפתוח, ההנגשה נתן את האות, היום מתפ"ש הודיעו. בנושא של בית ספר לרפואה באריאל, הוא נלחם נגד הגילדה השמאלנית האוניברסיטאית, ונגד הדיפ סטייט בתוך המועצה להשכלה גבוהה בזמנו. לימור יודעת את זה היטב, זו מלחמה לא פשוטה, והוא הצליח. ורק הוא. אגב, זה רק אנקדוטה שזה מדהים, הרי שכל זה מתלוננים, גם עכשיו, הפגנת המתמחים והכל, שאין מספיק רופאים במדינת ישראל, זה הסיפור. לא מוכנים להקים פקולטאות. הרי כל פעם שהימין ניסה להקים פקולטאות חדשות, זאת הייתה מלחמת עולם. לא מוכנים לתת להם להכשיר רופאים חדשים, לא מחול ולא מקומיים. ואז אומרים, יש משבר במערכת הבריאות, כן? כן, טוב, יש כאן המון תגובות בעניין הזה. אתי שרון, לימור צודקת, ועוד ועוד, ואלי ציפורי, תבוא יותר, כל מיני כאלה תגובות שאני מדי פעם מקריא גם אותם, איריס לוי גם, לימור צודקת 100% מה שאת אומרת על ימינה, וכולי, ושוב, אני אומר, יש דברים שאי אפשר לקחת, זה אנשים שהם ביצועיסטים, יודעים לעבוד. כל האנשים האלה שהזכרנו כאן, זה אנשים שיודעים לעבוד. סמוטריץ' נכנס למשרד התחבורה, שמשרד עם נעליים גדולות, כי השאיר אותו בולדוזר. ישראל קאץ עושה עבודה מצוינת. ישראל קאץ בולדוזר, לא יעזור כלום, בולדוזר. בגלל זה אני מאמין שהוא יכול לסייע במשרד האוצר, וזה היום מצב קשה מאוד להיכנס. אני מאוד רציתי את ברקת שם, אבל שניהם אנשים מאוד מאוד טובים בתחום הזה, ויכולים להצליח. במשרד מאוד קשה. אתה רוצה את האנשים האלה שיכנסו לממשלה, אתה רוצה שהם ישבו ויקבלו תיקים. במצב הנוכחי, אתה לא רוצה את ניסן קורן שר משפטים, אבל זה מה יש. זה מה יש, אנחנו לא קובעים, אנחנו רק יכלנו לקבוע בקלפי, לא קבענו מספיק טוב, לא באו כולם, ובמצב הזה צריך להסתדר עם כל הכעסים, יש כעסים, אבל שוב, חברים, את השאלות, את הדברים האלה, זה הכל פוליטיקה. אל תתפלו היום ככה, מחר אחרת, זו הפוליטיקה. נזילה מאוד. אם אתם רוצים את המזגזג הגדול ביותר, תרימו טלפון לליברמן, ותבדקו בדיוק מישהו שהיה מנכ״ל הליכוד פעם, נכון? ותראו לאן זה הגיע כל הנושא הזה. זהו, עד כאן האולפן הפתוח והעצבים שלי ליום זה. לימור, תודה רבה. תודה רבה. אלי ציפורי, תודה רבה גם לך. אנחנו גם מחר נהיה כאן עם האולפן הפתוח, רגועים יותר, נינוחים יותר. ובעיקר איתכם, המשך צפייה מהנה ולילה טוב מירושלים בירתנו הנצחית. לילה טוב.